שלום חברים וברוכים הבאים לגיימסקור. אלדן רינג הוא בקלות אחד מהמשחקים הכי טובים שאי פעם שיחקתי, וכנראה בטופ 5 שלי בכל הזמנים. From Software, המפתחת האגדית מאחורי סדרת Dark Souls, Bloodborne, Armored Core וסקירו, התעלתה על הציפיות שלי ושל מעריציה האדוקים ביותר, כששחררה ב-2022 את המגנום אופוס שלה, אלדן רינג. זה היה מפגן כוח של כל החוזקות המשויכות למפתחת האהובה, ממכניקת המוות הממכרת לבוסים האפיים, הסודות המתגמלים והלור הקריפטי של עולם המשחק, אותו עזר לכתוב לא אחר מג'ורג' R.R. מרטין, הסופר מאחורי משחקי הכס. והכל התרחש בעולם פתוח, ענקי, מאפנט ביופיו, שהכיל מאות שעות של תוכן וגיימפליי איכותיים. הודות לתשבחות חסרות תקדים מצד מבקרים וגיימרים, אני אישית נתתי לו את הציון החריג 103%, כי 100 פשוט לא הספיק במקרה הזה. אלדן רינג הצליח לשבור את תקרת הזכוכית של משחקי סולס-לייק, שנחשבו עד אז לנישה עבור גיימרים מזוכיסטים, והפך להצלחה אדירה, כשמכר כבר מעל 25 מיליון עותקים, והראה גם למי שחשש מהז'אנר, שהוא הרבה יותר מזמין ונגיש מהרושם הראשוני המטעה. שנתיים אחרי יציאת המשחק המקורי, מגיעה ההרחבה המצופה Shadow of the Erd Tree. לאור העובדה ששיחקתי ונהניתי מאוד מכל הרחבה שפרום סופטוור שחררה בעבר למשחקיה, קניתי את ה-DLC החדש, שעולה סכום לא מבוטל של $40, בלב שקט ועם ציפיות די גבוהות, ובכנות גם עם לא מעט חששות. לא כי היה לי איזשהו ספק לגבי איכות המוצר, פשוט עבר זמן מאז ששיחקתי במשחק המקורי, ותהיתי אם אזכר איך לשחק והאם אני אהיה חלוד מדי מול האתגרים החדשים. מהרגע שהתחלתי לשחק, כל תהיותיי התבררו כנכונות. באמת לא זכרתי הרבה דברים, ואת מסך המוות הראשון שלי ראיתי כבר בדקות הראשונות ששיחקתי. אבל הכל התגמד מול תחושת הפליאה וההתרגשות שהציפו אותי בכל רגע ב50 פלוס שעות שביליתי בשאדו ריאלם, העולם החדש והענקי בו מתרחשת הרחבת Shadow of the Erd Tree. אז האם ההרחבה החדשה ראויה לזמנכם ומיטב כספכם? תנו לייק לסרטון, raise the video, סאבים חדשים ובואו נתחיל. טוב, בואו נגיע ישר לעיקר. Shadow of the Erd Tree הוא בעיניי ה-DLC הכי טוב ever. הרחבות נותנות לנו במקרה הטוב עוד כמה שלבים שווים לשחק, במקרה הפחות טוב סקינים לנשקים או מצב משחק חדש ונחות כלשהו. ב-Erd Tree קיבלנו תוספת של בערך שליש מהמשחק המקורי, ובהתחשב בזה שאלדן רינג הוא אחד מהמשחקים הארוכים והענקיים בשוק, זו כמות תוכן חסרת תקדים בהרחבה אחת. מרגעי הפתיחה של ההרחבה חטפתי כפה מצלצלת שהזכירה לי כמה העולם באלדן רינג יפהפה, אפל ומסוכן. אם חשבתם שהדמות לבל 200 שלכם, שמורידה בקלילות כל בוס במשחק הראשי, תאפשר לכם לקצור כל אויב ובוס בהרחבה ללא מאמץ, אתם טועים בגדול, וטוב שכך. אגב, חשוב שתדעו שעל מנת להתחיל בכלל את ההרחבה, עליכם להגיע למיקום מתקדם וחבוי במשחק הבסיס, ולהביס בדרך שני בוסים מאתגרים. בשעות הראשונות, בוסים ואפילו אויבים בסיסיים ירגישו מסוכנים במיוחד עבור שחקנים בכל הרמות ובסבבי ניו גיים פלוסים שונים. וזאת הודות למנגנון שדרוגים חדש שמשפיע אך ורק באזורי הרחבה, בו כמות הנזק שאנחנו עושים או סופגים מושפעת משמעותית על ידי רמת ה-Shadow Tree Blessing שלנו. ברחבי העולם החדש מוחבאים חפצים הנקראים Shadow Tree Fragments. אסיפת מספר פרגמנטים תאפשר לנו להעלות את רמת הבלסינג שלנו כשנבקר בנקודת המנוחה הקרובה, וזאת תחזק את המתקפה וההגנה הכוללת שלנו בכ-5%. חפץ נוסף ושימושי לא פחות בשם Revered Spirit Ash יאפשר לחזק בצורה דומה את טורן סוסנו הנאמן והשימושי ואת הזימונים הכה חשובים שנלחמים לצדנו בקרבות הבוס, כמו רוח המימיקטיר העוצמתית ממשחק הבסיס. המנגנון הזה משפיע בצורה דרמטית על האתגר במשחק, כששחקנים עם level 1 blessing ימצאו את עצמם מתים לבוסים אחרי שספגו מכה או 2, בעוד ששחקנים בבלסינג 10 ומעלה יחוו רמת קושי הרבה יותר סלחנית.
וזה הרבה מהיופי באלדן רינג. המשחק מציב בפנינו אתגרים רבים וכלים שימושיים מאוד להתמודד איתם. מי שמוצא את עצמו נתקע בבוס יכול ללכת לחקור, לשדרג את עצמו ולחזור בהמשך לנקמה מתוקה. ומי שצמא לאתגר יותר אינטנסיבי יכול להימנע מאסיפת הפרגמנטס השונים או להשתמש בזימונים. שכל שחקן ישחק איך שבא לו, העיקר שיהנה. מעבר למנגנון החדש הזה, Shadow of the Erdtree הוא בעיקר עוד מהנקטר המתוק שהוא המשחק הבסיסי. עולם השאדו ענקי, והאזורים החדשים מרגישים יותר דחוסים ומורכבים מאלו בלנדס ביטווין. גם 40 שעות לתוך ההרחבה, המשכתי לגלות אזורים ענקיים חדשים, וחלקם היו חבויים ממש מתחת לאף שלי, באזור בו ההרחבה מתחילה. בעוד שיש פה פחות גיוון בלוקיישנים מבמשחק הראשי, מצאתי את עצמי עוצר כל כמה דקות ופשוט בוהה בהשתאות במראות ובנופים השונים בכל אזור. כל עוד לא נסתי על נפשי באותו רגע כמובן. ברגע אחד, טירה גותית אדירה מופיעה מעבר לצוק. ברגע אחר, נחשף בפני שדה פרחים זוהרים אינסופי, הנראה כמו ים גחליליות אדומות וכחולות. ורגע אחרי זה אני מוצא את עצמי יוצא ממנהרה נידחת לחורבות עתיקות, כשבמרחק מתהלך לו אחד מענקי האש המלחיצים והמרשימים שממלאים את ההרחבה. והחלק הכי חזק, הוורטיקליות. פעמים רבות חקרתי אזורים שהפכו כל כך תלולים, שהתחלתי להסתחרר ולטעות האם אני מסתכל לכיוון השמיים או הקרקע. חטפתי ורטיגו, אבל מכל טוב. מה שכן, קיימים במשחק מספר אזורים גדולים ושוממים שהרגישו לי קצת דלים בתוכן, כמו למשל עמק בו מאות פסלים ענקיים של אצבעות מקריפות, בו הסתובבתי כשעה מבלי למצוא נקודת ציון משמעותית או דנג'ן צדדי. ואפרופו הדנג'נים התת-קרקעיים המגניבים, גם אלו חזרו, והפעם הם אפילו יותר מוצלחים ומגוונים מאלו במקור. האמת, כל כך נהניתי לחקור אותם שחבל לי שלא קיבלנו עוד כמה כאלה. אבל יש אנשים שהתלוננו שהיו יותר מדי במשחק הראשי, אז אולי פרום הקשיבה והלכה על איכות בכמות מצומצמת. גם עלות בהרחבה קצת תחזב אותי, אני חייב לומר. יש כמה סוגי נשק חדשים כמו משפריצי בוסם מבדרים, שריונות מגניבים וכמה זימונים חדשים, אבל בכלליות, למעט גרסאות משודרגות של כמאות שהיו לי, לא מצאתי תחליפים ראויים לציוד שכבר היה עליי כשהתחלתי את ההרחבה. והרבה מהחפצים הסודיים שאספתי כשסרקתי כל פינה בדקדקנות, הסתכמו בדרך כלל במתכוני קרפטינג לחפצים לא נחוצים. לאלו מכם שכבר משחקים או סיימו את ההרחבה, אשמח לשמוע בתגובות על בילדים חדשים שהרכבתם או זימונים חדשים שעוקפים את אלו ממשחק הבסיס. אבל הדברים הקטנים האלה לא עצרו אותי מליהנות מכל רגע בעולם עוצר הנשימה הזה. פשוט גן עדן לאוהבי חקירה. מה שנקרא Praise the Research. ומה לגבי הבוסים? בלי לספיילר, אגיד רק שהם ממש לא יחזרו. הקרבות במשחק, מהבוסים לאויבים הרגילים לענקי האש האדירים, יפהפיים, מלחיצים ואפים, כפי שמצופה. בעוד שיש כמה קרבות לא פיירים במיוחד, אני מסתכל עליך פה, מר בוס אחרון, אם זה בכלל השם האמיתי שלך. וחלק מהאויבים אגרסיביים בצורה מוגזמת ומתיחים בנו קומבו אחר קומבו ללא מרווח לתגובה. לאור העובדה שהקפדתי על רמת בלסינג גבוהה, אפילו לא תלשתי יותר מדי שערות. ללא ספק עושה חשק לרוץ על ה-DLC פעם נוספת בסבב New Game Plus חדש. If only I had a life, but try pickle. לסיכום, הדבר הכי גרוע שאני יכול להגיד על Shadow of the Erdtree הוא שכמו כל דבר טוב, בסוף גם זה נגמר. רק שהפעם זה מרגיש כואב במיוחד. פרום סיפקה את ה-DLC הכי משובח ששיחקתי והודיע מראש שאיתו פרויקט אלדן רינג רשמית מסתיים. ואני לא יכול שלא לתהות למה? אלדן רינג זה המשחק הכי נמכר של החברה, וההרחבה כבר עכשיו שברה שיאי מחירות. למה לא להמשיך ולחלוב את פרת הזהב הזאת ככל שיוכלו, כמו שעושה כל מפתחת אחרת בשוק? מה רע בכסף שלי פרום? תני לי הרחבה חדשה כל שנה וקחי עוד $40. רק בבקשה ממך, אל תתני לאלדן רינג להסתיים. איך בכלל תצליחי אי פעם להתעלות על המאסטרפיס הזה? וגם אם תצליחי, כמה זמן זה ייקח? אני מסרב בתוקף. אוקיי,
נרגעתי. פשוט המחשבה לחכות שנים לאלדן רינג 2 קצת קשה לי כרגע. במיוחד אחרי עשרות שעות של תענוג צרוף בלנדס ביטווין ומעבר. אבל אז אני נזכר שכבר הרגשתי ככה בעבר, שראש הסטודיו מיאזקי הכריז בזמנו שדארק סולס 3 יהיה הכותר האחרון בסדרה. דאגתי מעתיד אפל, נטול סולס, ללא ידיעה שההמשך הרוחני אלדן רינג כבר ממש מעבר לפינה ועומד לפוצץ את עולמי מחדש. אז בין אם נקבל עוד הרחבה בעתיד, הכרזה על אלדן רינג 2, דארק סולס 4, בלאדבורן חדש או משהו בלתי צפוי ושונה לחלוטין, אם יש משהו אחד שאני בטוח בו, זה שאני שם חברים. תודה ולהתראות אלדן רינג. באמת שנכנסת לי עמוק לסולס. הציון שלי ל-Shadow of the Erd Tree 100%. DLC אגדי לאחד המשחקים הטובים ביותר ששיחקתי. זה הכל הפעם חברים. מסכימים עם הביקורת? חושבים שאני זקוק לטיפול הסרת סולס דחוף? מעוניינים בעוד סרטוני טיפים לאלדן רינג ולהרחבה? כתבו לי בתגובות, וכמובן לא לשכוח להירשם אם אתם חדשים ולתת לייק לסרטון. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים.